21 התוועדויות של הרב עדין שטיינזלץ, זכר צדיק לברכה. הוא מדבר על חי אלו, שבו ציינו את יום ההולדת של בעל שם טוב הקדוש ושל בעל התניה. והוא עומד על נקודה מאוד מעניינת. בדרך כלל ביהדות אנחנו רגילים שמציינים את ימי הפטירה של הצדיקים. ככה אנחנו עושים בשיעור בוקר שלנו, מזכירים פטירתם של צדיקים. ופה מזכירים דווקא את יום ההולדת. אומר, מה הנקודה? למה פה מזכירים את יום ההולדת ולא את יום הפטירה? ואת הדברים האלה הרב צאנז לוקח למקום מאוד מאוד מיוחד בשאלה מה ההבדל בין ציון יום הפטירה ליום הולדת. נקרא כמה מילים שלו ונסביר, כי אני חושב שזה הרבה משמעות, בטח לפני ראש השנה. שואל הרב צאנז, למה מציינים את יום הפטירה? אז הוא אומר, יום הפטירה מציין את סוף החיים של האדם ואת סיכום החיים שלו. יש אנשים שאפשר לסכם את חייהם ברשימת מפעלים או עבודות שהם עשו. אם מנסים לסכם את חייו של רש"י, למשל, הסיכום לא יהיה קשור בסיפורי חסידים. כי הדבר העיקרי שרש"י עשה הוא מפעל של הפירוש. כן, פירוש רש"י על הש"ס, על התורה, על התנ"ך. יש אנשים שהסיכום של ימי חייהם הוא סיכום של ספרים. יש אנשים שימי חייהם מסתכמים מעשים אחרים. יש כאלה שניצחו במלחמה או בנו יישוב. וזה עניינו של יום היורצייט, של יום ההילולה, שזה יום של סיכום מעשים של אדם בימי החיים שלו. מה הוא עשה? מה הוא שיר אחריו? יום הולדת שונה בתכלית. כי מה אכפת לי שמישהו נולד בתאריך מסוים? מה זה משנה? האמת היא שיום הולדת חשוב רק לגבי אנשים שעניין החיים שלהם איננו מסתכם בעבודה מסוימת שעשו, אלא בעצם הווייתם כבני אדם. מכיוון שבניגוד למפעליו של אדם שאותם אפשר לסכם בסוף ימיו, להוויית ועצם החיים שלו אין נקודה מתאימה של סיכום. לכן השאלה מי היה אדם מסוים אינה קשורה ליורצייט שלו, אלא היא קשורה דווקא ליום הולדת שלו. הערה מאוד מאוד מיוחדת ומעניינת. יש שני סוגים של בני אדם. יש בני אדם שמסתכלים בסוף החיים שלהם, שואלים מה הם הביאו לעולם. מה הם הביאו לו בעולם? כלומר, מה נשאר אחריהם? יש אנשים שמה שישאר אחריהם, זה משפחה. דבר חשוב, דבר גדול, אבל כולנו יודעים שמשפחה, כמאמר הפתגם, לא בוחרים, ואת זה לא אומר מה המשפחה תייצג בסוף, כן? גם משפחת פשע זה משפחה, ואף אחד לא רוצה שזה יהיה המורשת שלו, אני חושב, כן? בעולם נורמלי, כן? לא מדבר על איטליה. אבל באופן עקרוני, אנשים לא רוצים שזה יהיה ייחוס שלהם. יש אנשים שמשאירים אחריהם ספר שהם כתבו, או בניין שהם בנו. יש אנשים שלא משאירים אחריהם הרבה. לא רוצה להגיד שום דבר, אבל יש כאלה גם. אנחנו נקרא להם בראש השנה, בתפילות, אנחנו נדבר על זה שימינו כצל עובר, וכענן קלה, וכרוח נושבת, וכחלום פורח, וכאבק יעוף. מה זה כל המשלים האלה? כאילו לתאר משהו אחד. כל אחד צריך להבין אותו, אבל באופן עקרוני מה שנאמר פה, שהאדם לפעמים הוא כמו אבק פורח. הוא עושה רושם לרגע אחד, ופו אחד, אתה לא זוכר שהוא היה בכלל. לא משאיר כלום. אין דבר יותר עצוב מלראות לוויה שהחברה קדישה גם דואגת למניין. כי אין מי שילך אחרי הבן אדם הזה. יש אנשים כאלה בעולם. ויש אנשים שמשאירים דברים. יש אנשים שמשאירים דברים בחומר, יש אנשים שמשאירים דברים ברוח. גם הבניין הכי גדול בעולם והכי מפואר, בסוף הוא חומר, וחומר, אני יודע עליו רק דבר אחד, שיש לו תאריך תפוגה. מתישהו זה ייגמר. אם זה ברעידת אדמה, אם זה בשיטפון, אם זה סתם בגלל יסודות ראויים, אם זה כי בסוף זה לא יהיה אף אחד. חומר, בסוף, מה שלא תשאיר, לא יישאר. וגם ברוח.
הכל תלוי מזל, אפילו ספר תורה שבאחל אומרים חזל. אתה יכול לכתוב את הספר הכי, הכי, הכי מיוחד, דף אחד לא יקרא אותו. יש הרבה דברים ברוח, שעושים הרבה רוח כשהם מתחילים. כן, נניח, הארי פוטר. דוגמה טובה, כי היא יחסית קרובה לזמן שלכם. היום הארי פוטר זה לא... בסדר, כאילו, אני חושב שכל אחד מכיר מה זה הארי פוטר, נכון? אבל אף אחד לא, נראה לי, אתם לא הייתם בגיל כשהארי פוטר יצא. כשהארי פוטר יצא, זה היה כמו כשיוצא, איך זה נקרא? אייפון חדש. באמת, אנשים היו מרשמים מראש לקבל את הספר. אנשים היו בתורות ישנים ליד, זה נשמע הזוי, אבל ליד חנות ספרים. אנשים היו מנסים לשים את הידיים על העותקים לפני כולם. זה היה, וואו, יש לי הארי פוטר. כאילו זה היה, היום בסדר, כאילו. והילדים שלכם כנראה לא ידעו מה זה. מי פה מכיר את החסמבה? את הספרים או את הסדרה? בטלוויזיה? אה? אז יפה, אז היה פעם סדרת ספרים שאני גדלתי עליה, הדור שלי, קראו לה חסמבה, אולי 50 כרכים. שס, שלם. שהיה יוצא ממש במהדורת בלכת לך בדרך, כאילו זה היה מהדורה קטנה תמיד, כריכה כרכה, וכולם היו לו ממש בלכת לך בדרך, זה היה... וזהו, זה נגמר פחות או יותר, היה לזה איזו תקומה, אני חושב, כי לפני כמה שנים הוציאו איזו סדרת טלוויזיה, זה קצת התחיל, אבל אני לא חושב שהיום מחזיקים בבתים חסמבה. ברוב הבתים בטח שלי. אז גם דברים של רוח, לפעמים זה עושה רוח, ואחר כך זה עובר. אבל מספר לנו הרב שטיינזלץ שיש יהודים שמאוד משמעותיים מתי הם באו לעולם, ולכן מציינים את ההולדת שלהם, כי הם השאירו בעולם משהו מאוד מיוחד, וזה את האישיות שלהם. ואת זה אי אפשר לקחת. זה לא קשור לחומר. זה ממשיך והולך כל הזמן. הרמב״ם הוא לא הספרים שלו. רש"י זה גם לא הספרים שלו. גם בעל התניא זה לא הספרים שלו. הבעל השם טוב הקדוש, חסידות. אין ספר לבעל השם טוב. כל מה שיודעים הבעל השם טוב, זה מה שהתלמידים שלו כתבו, הוא עצמו לא כתב אף ספר. וכולם יודעים שיש חסידות ובעל השם טוב בכל העולם. יש יהודים שמשאירים את האישיות שלהם. עכשיו, מה אנחנו נשאיר בעולם? ספר, בניין, משפחה, שום דבר. הוא אולי אישיות. רק אנחנו נקבע. זאת אומרת, זה תלוי איזה חיים יחיה. ויש פה נקודה מאוד מאוד חשובה. יהודי שרוצה להשאיר את החותם, כל אחד רוצה להשאיר חותם, כן? שיהיה ברור. כל אדם בעולם הוא לא יהודי. כי הוא רוצה להיות בנצח. אנחנו יודעים שאנחנו לא בנצח, אז רוצה להשאיר את זה חותם. אז איך אני אשאיר חותם? אומר הרב שטיינזלץ, תהיה אישיות. מה אני צריך בשביל להיות אישיות? אני מבין מה אני צריך בשביל להיות שחקן כדורגל מאוד טוב. או מה אני צריך בשביל להיות טייס, או מה אני צריך אפילו בשביל להיות רב. מה אני צריך בשביל להיות אישיות? מה אתם חושבים? מה צריך בשביל להיות אישיות? עבודה. עבודה, זאת אומרת? לעבוד על עצמך. אוקיי, מה עוד? מידות. אישיות. אישיות. כן, כן. כמו שאתה אומר, עדיין נכון. הנקודה המרכזית, הציר המרכזי, מה שאתם אומרים, אני לא צריך שום דבר חוץ מת עצמי. הרבה פעמים אנחנו חושבים שאם אני אהיה במקום מסוים, אלמד ממישהו מסוים, אלמד ספר מסוים, אלמד מישיבה מסוימת, אוניברסיטה מסוימת,
יעשה משהו כזה או אחר, אני אהיה משהו כזה וכזה. זה נכון בחומר. זה נכון בחומר. זאת אומרת, אם אני אלמד באוניברסיטה העברית, או בטכניון, או באורט בראודה בקרמיאל, זה מאוד משנה, כאילו. בסדר? כי זה פסוק, זה עניין של חומר. זה גם נכון, גם בחומר של תורה. אגב, תראי לי שתורה, יש לצד של רוח, יש לי חומר. כשאדם, נגיד, עושה מבחני רבנות, אז הוא לומד תורה או לומד חומר? חומר. לומד חומר. זה חשוב ללמוד חומר, כי חשוב לדעת, אבל זה חומר. אז נניח, אם אני בא ושואל, איפה אני אלמד הכי טוב מבחני רבנות, כלומר, איפה אני אלמד חומר הכי טוב, אז תבדוק איפה יש את הנתונים הכי טובים של אנשים שהוציאו צילים הכי טובים ברבנות. בסדר, כי זה חומר. אבל זה לא ישיר אותך ולא ייתן לך להשאיר אישיות בעולם. להשאיר אישיות זה לא השאלה מה אני צריך לקחת מהעולם כדי שאני אהפוך להיות אישיות, אלא מה אני תורם לעולם בשביל להיות אישיות. השאלה היא לא איפה אני אלמד כדי שאני אצא אישיות, אלא אני אהיה אישיות בכל סיטואציה שהיא, אם אני ארצה להשאיר אישיות, אם אני ארצה להוציא את עצמי לפועל. זו שאלה מרכזית תהיה, איפה אני אצא הכי הרבה מבחינה אישיותית לפועל. וככה, יש אנשים שאף על פי שמסתובבים בעולם, למעשה הם אינם חיים. הם יכולים לחיות 90 שנה ולהיות מתים במשך כל 90 שנה האלה. השאלה היא בכמה מהימים האלה האדם באמת חי. יש ביטוי של אחד מהגדולי המשפיעים בברסלב לפני כמה שנים. כל זמן שחיים צריך לחיות. מה עבור? כאילו מה, בסדר? לא, כל מה שחיים צריך לחיות באופן שממצא את החיים. עכשיו, מה ממצא את החיים שלי? שטויות? דברים רגיעים? או עצם החיים? היו פה חבורה קטנה שנפגשה היום בערב עם הרב פלחס בטבריה. שיעור בית, מכיר אותו, פגש אותו בשנה שעברה. נכון? מי היה פה? אליה ו... נכון, אתם הייתם. וארון. נו, נכון, הוא לא מרשים. הוא לא אדם מרשים. חיצונית. כאילו, אם הייתם עכשיו נכנסים לאיזה כולל, בקריות, של איזה ספרדים, הייתם רואים אותו. מה הייתם אומרים? עוד אברך, נכון? אתם מודעים לזה שזה הרב הכי עשיר בארץ, שלא לומר בעולם. רק מבחינה כספית, אתה מדבר על המיליארדים ששופים בו בבנק. מדבר בשפה שאנשים כאילו, מיליארדר, אולי הייתי צריך להקשיב יותר טוב. הוא לא מרשים. כי כשאני מתרשם מדברים חיצוניים, אז הוא לא מרשים חיצוניים. אבל אם אני חושב על זה שהיהודי הזה מחטט רגליו, לבוא, הוא מאוד רצה לבוא לפה היום. רק אמרתי לו, תשמע, לא, אין פה אנשים. אז הוא הבטיח שהוא יבוא בהזדמנות הקרובה שהוא יגיע לצפון. הוא לא מרשים את מי שמסתכל מבחוץ. אבל מי שמחפש את מימד האישיות, אז הוא מאוד מרשים. אבל צריך להיות כזה כדי לראות את זה. עכשיו, אנחנו עוד שנייה בראש השנה. כל אחד צריך לדעת את עצמו, מה מתעסק עכשיו? שוב, אתה אומר, אני רוצה להשאיר מהאישיות, אני רוצה להשאיר אישיות בעולם. זה לא קורה בגיל 90, זה קורה בגיל 18.
במה אני עסוק עכשיו בערב ראש השנה? עכשיו זה ערב ראש השנה. במה אני עסוק? במה אני מעלה את הזמן שלי, את היום שלי, את המחשבות שלי? איך אני חי? חי אלו. איך אני מחיה את אלו? איך אני יוצק חיים? ומה זה חיים בשבילי? מה זה חיים בשבילי? אז זה האופי של, של אלול. ו, וזה נקרא כתר שם טוב. בעל שם טוב, נכון? בעל שם טוב. אז אומר הרב סטיינזלץ, יצא לי לפגוש הרבה אנשים מפורסמים. הרב סטיינזלץ היה מוכר בכל העולם כולו. כל העולם כולו. ממש בכל העולם. ולא פעם הזכירו לי יצור שראיתי פעם בגן חיות. טווס מרות. טווס הוא אחד היצורים הכי יפים שיש. טווס שפותח זנב יפה הוא אחד הדברים הכי יפים בטבע. אבל טווס מרות, שכאילו הנוצות שלו מרותות, נראה כמו תרנגולת גרומה ומכוערת. אחרי שראיתי טווס המרות, חשבתי על אנשים גדולים פורסמים שיש להם זנב אמיתי של טווס שהוא באמת יפה. אבל אם מורידים להם את הזנב, כמו אצל הטווס, הם נשארים יצורים לא מרשימים. הכרתי הרבה אנשים גדולים מפורסמים, שלכל אחד מהם הייתה איזה מעלה. אחד היה עשיר, אחד היה למדן, פרופסור מלומד. כל אנשים עלו זנפות גדולים ויפים, או קרניים מפוארות, שרק התלוו לאישיות שלהם. והזנפות היו, לא, היו אמיתיים ולא מודבקים. אז הזנב של הטווס הוא אמיתי, הוא באמת היה אדם חכם. הוא לא סתם עשה את עצמו חכם. הוא באמת היה אדם עשיר, הוא לא סתם עשה את עצמו עשיר. כאילו, הזנב הזה היה אמיתי, הוא לא גבות מודבקות, כן? אבל אף על פי כן, כי מנסים לבדוק מהו האדם בעצמו, מתברר לעתים קרובות שאדם בעצמו הוא בריאה לא חשובה. גם אם אני מחשיב אותו מאוד בתחום שבו הוא אוכל לעצמו מעלה, עדיין ייתכן שהוא כלומניק. הוא אדם עשיר, זה לא שאלה. והוא עושה דברים גדולים עם הכסף שלו, אבל איזה אדם הוא? אישיותית הוא כלום ושום דבר לא. קח ממנו את הדבר הזה, תראו, שחקנים, שחקני ספורט, יש להם תהילת עולם לדקה ורבע. בסדר, קחו, לא יודע, מייקל ג'קסון, מייקל ג'ורדן, מג'יק ג'ורדן, לא יודע, כל מיני, שחקני כדורסל. שחקנים, וואו, אנשים סגדו להם. מה קרה דקה אחרי? זה לא שהוא לא היה מוכשר. זה לא שהוא לא ידע לשחק מצוין. ידע, זה לא זיוף. אבל תיקח ממנו את זה, מה נשאר? שתם, ידע. זה יותר מרוב ממה שאנשים מסתכלים. מה? זה יותר מרוב ממה שאנשים לא, כי הדבר האמיתי שלו זה שהוא עבד מאוד קשה על זה. אם אנשים יעבדו קשה כמו שהם עובדים קשה, אז הוא ישיג. אתה תשיג, אבל עוד פעם, זה זנב של טווס. אישיותית, אתה כלום ושום דבר. עכשיו, כולנו יש לנו זנבות וטווסים. ואנחנו מדמיינים שזה אנחנו. שאלה, מתי נתעורר? מתי נתעורר להבין שמה שקובע בעולם באמת זה האישיות שלי. אגב, שני אנשים בעולם, אני לעולם לא אצליח לסנבר עם הזנבות שלי. האישה והילדים. אם אתם רוצים לראות אדם גדול באמת, נתן לכם מבחן, תסתכלו מה חושבים עליו האישה והילדים. אדם גדול, אז האישה והילדים שלו מעריצים אותו. מקשיבים לו, קשובים אליו, מדברים איתו, כתובת. אדם יכול להיות האדם הכי חכם בעולם, שכל העולם בא לשאול אותו שאלות.
וההורים, והילדים שלו ואשתו לא סופרים אותו, זה אומר שבאמת הוא אדם קטן. כי בבית אתה לא יכול... פה, נניח בישיבה, אני יכול לשחק אותה אדם סבלני ומאיר פנים וחייכן, כי בסוף זה לפרק זמן מסוים. בבית אתה לא יכול לשחק אותה, בבית אתה מה שאתה. כל אחד מכיר את זה. מעצמו. וזה מה שחשוב בסוף. בסוף זה מה שקובע. את המציאות בחיים. אז לכן אומר הרב צאנז, בחי באלול, מציינים את יום ההולדת. כי זה לא לציין עכשיו סיכום של סך מה שאדם עשה, אלא איזה אישיות הוא אישיות בעולם. עכשיו, אני רוצה להאמין, אני רוצה לקוות, ואני מתפלל שאנחנו באמת נזכה לעשות מסע כזה שמצליח לחשוף בתוכנו את האישיות. שנהיה כאלה אנשים שהם גדולים לא בגלל הנוצות שלהם, אלא בגלל המהות שלהם הפנימית. לא בגלל היופי חיצוני, או בגלל איזה הישגים חיצוניים, ששוב, אני לא מעריך את זה. אדם חכם, הוא אדם חכם. אדם ש... יש לו בגרות מצוינת, מי כמוני, שאין לו, יכול להעריך את זה. אבל זה האדם, כל אחד מבין שלו. גם צדיקות, גם זקן, גם ציציות, גם כיפה גדולה, יכול להיות זנבות של טווס. אל תתבלבלו. אל תתבלבלו. לא אומר שלא צריך כיפה גדולה וציציות וזקן. אבל זה יכול להיות גם סתם למי שגדל זקן. אבל זה יכול להיות גם סתם זנבות של טווס. אנחנו עומדים לפני יום הדין. במובן הזה של יום הדין, שבו אנחנו עוברים לפני ריבונו של עולם ובעצם בפנינו, ושואלים את עצמנו, מה הזנבות הטווס שלי? ומה זה אני? או יותר נכון, מה אני מתכנן להיות בשנה הבאה? אנחנו חרטנו על דגלנו, גם בחזון הישיבה, את המילה כנות בעבודת השם. אנחנו משתדלים ורוצים להיות אנשים כנים. אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים להיות אנשים יפים, אני חושב שאתם אנשים יפים, אבל רוצים להיות אנשים יפים גם מפנים. לא להיות טווסים מרוטים, להיות אמיתיים. במקום הזה גם כשאדם הוא איש אמת, הוא יכול, יש לו יכולת לקבל מאחרים, יכול להשפיע על אחרים. הוא לא רואה את המכוער. אדם שהוא יפה, הוא רואה את היפה אצל האחר. יש לו כוח בשביל זה. יש לו יכולת, יש לו סבלנות. יש לו אמון בעולם ובטוב העולם. בטוב העולם נידון. אתם תראו, ראש השנה פה, מי שיהיה פה, מי שיזכה. לא כולם יזכו. מי שיזכה לדבר ראש השנה, ביום כיפור, אז הוא יראה איך פתאום העולם נפתח. איך הלב מתרחב. איך פתאום תקיעות שופר זה משהו מתוק. איך סעודת ראש השנה היא סעודה שסועדת, תומכת בלב, לא רק בבטן. יגידו האנשים שהיו פה. והתלמידים יעידו, אני לא אובייקטיבי, אני מאוד אוהב פה את ראש השנה ויום כיפור, אבל
למרות שזה עומס מאוד גדול מבחינתי, כי הייתי שמח, כן? ברמה אישית הייתי שמח להתארח באיזה מקום, ולו רק לא בשביל לקחת על עצמי את האחריות של התקיעות וכאלה. נכון או לא? יהודים. סורי בתי הרבה. יש בוגרים שעד היום לא שוכחים לנו שלא הרשאנו לבוא יום כיפור שעבר. אבא שלי, שיהיה בריא, היום אמר לי שהוא לא מביא ישיבה מעולם. שנה שעברה, לפני שנתיים, זו הייתה הפעם הראשונה שהוא היה ביום כיפור בישיבה. אז הוא אמר לי, הוא הזכיר לי את זה היום. אמר לי, אז אומר לכולם, מי שלא היה ימים נוראים בישיבה, מעולם לא היה ימים נוראים בחייו. הוא כבר ב-93, אז היה לו כבר כמה ראשי שנה ויום כיפור. הוא אומר, אני אומר לכולם, מי שלא היה בישיבה בימים נוראים, לא יודע מה זה ימים נוראים בי. אבל זה בדיוק הנקודה הזאת, שאני מרשה לעצמי להשיל את הנוצות המיותרות והמזויפות ולגעת בנקודת הפנים שלי. טוב, חברים יקרים, אני לא רוצה להאריך, אתם גם בטח אנשים...